בערוץ הוט משודרת כעת סדרה, מימי סדרה, שכל רואיה וכל מבקריה גומרים עליה את ההלל, מראה שחורה שמה, והיא מספרת על האפשרויות הגלומות והסכנות הצפונות בעולם שכולו מורעל לידי טכנולוגיות על. ובשביל זה יש לנו את דוקטור יובל דרור. יובל, המשימה שלך זה לספר, נניח, פרק אחד, ואחר כך דבר על המשמעויות הפילוסופיות. היוצא של הסדרה הזאת הוא אדם בשם צ'רלי ברוקר, שאומר, אם טכנולוגיה היא סם, והיא נראית כמו סם, מה הן תופעות הלוואי שלה? הסדרה שאתה דיברת עליה זה כבר העונה השנייה שלה. הפרק הראשון בעונה השנייה, סיפור המסגרת שלו הוא על זוג צעיר, אש ומרתה, זוג צעיר, הם כל הזמן מתעסקים בטכנולוגיה, טלפונים סולאריים, מה שאנחנו כולנו עושים. עד שיום אחד אש יוצא החוצה מהבית, לוקח את האוטו ולא חוזר, הוא נהרג בתאונת דרכים. פונה אל חברה, אל מרתה, אבלה על, על מות בעלה, באמת בנסיבות טרגיות, ואומרת, תשמעי, יש שירות חדש, אפליקציה כזו, את נרשמת אליה, וזה כמו לדבר עם בעלך. ואם זה נשמע לה מורבידי לגמרי, מה פתאום שאני אעשה את זה? אבל היא אכולת געגועים, והיא אומרת, אוקיי, אני אעשה את זה, והיא נותנת גישה לחשבונות המדיה החברתית של בעלה. האפליקציה הזאת מנתחת את הטקסטים, את הקול הייחודי שיש לנו, ובעצם מאפשרת לה להתחיל ולהתכתב עם בעלה. זה לא בעלה, זה חיקוי, אבל הוא מחכה את הקול האותנטי שלו. כן. ואז היא מתחילה להכניס גם סרטי וידאו, וזה מאפשר לה גם לדבר בטלפון עם בעלה, כי עכשיו יודעים איך הוא נשמע. בואו נראה קטע מתוך הדבר הזה. I dropped you. I'm sorry. It was just... I'm sorry. Hey, it's all right. I'm fine. I'm not in that thing, you know, I'm remote. I'm in the cloud. You don't have to worry about breaking me. It was stupid because I was so excited about the scan. Yeah, I kept the sound of that. Here, listen. You were probably matching that heartbeat, throwing a jab like that. It's all fine. Calm down. I'm not going anywhere. You're very fragile. Yeah. I was gonna talk to you about that, actually. What do you mean? There's another level to this available, so to speak. Kind of experimental, and I won't lie, it's not cheap. What is it? Are you sitting down? This might sound a bit creepy. החלק המפחיד הוא שמגיע סוג של רובוט. סוג של מכונה, הוא נראה כמו בן אדם לכל דבר ועניין, והוא נראה כמו בעלה, הוא מדבר כמו בעלה, והכל מבוסס על התוכן שבעלה פרסם כאשר הוא היה בחיים. זה מעלה כמה שאלות מרתקות, באמת שאלות מרתקות. קודם כל, צריך להגיד, הפרק הזה הוא סוג של המשך של הפרק השלישי בעונה הראשונה. גם שם הייתה טכנולוגיה שלא נותנת לך לשכוח. היא מתעדת הכל. בעידן המדיה החברתית, אנחנו מתעדים את עצמנו כל הזמן. קח אותי לדוגמה, יש לי חשבון בפייסבוק, חשבון בטוויטר, חשבון ביוטיוב, ויש לי בלוג. אני כל הזמן אני מתעד את החיים שלי בדרך כזו או אחר. אני גם מופיע בטלוויזיה. זה בעצם גורם לכך... סטודנטים שלך הקליטו אותך. שאנשים לא יוכלו לשכוח אותי. עכשיו, לשכחה יש תפקיד נורא חשוב בחברה שלנו. אנחנו לפעמים רוצים לשכוח. אתה יודע, כאשר אנשים נפרדים היום, הם ממשיכים לעקוב אחר חשבון הפייסבוק של האדם הזה, שהם היו איתו בקשר, והרבה פעמים הם חוסמים אותו כדי שהם לא יראו אותו, כדי שהם יוכלו לשכוח אותו. ובעצם הדבר הזה מעלה את השאלה, האם אל הוואקום הזה של השכחה נכנסת טכנולוגיה, ומכניסה אותנו למין לולאה כזאת שאנחנו לא יכולים לצאת ממנה, ואנחנו כל הזמן נדרשים לזכור. אני גם בשלב מסוים יש לי תחושה שזה לא אתה, שזה הרובוט שלך פה מדבר. אז זה בקשר לחודורוב, אתה מתבלבל. חודורוב הוא 100% כזה. הנה עוד שאלה. האם זה אפשרי? אתה יודע, אחרי שראיתי את זה, פתאום אתה אומר, בוא'נה, זה לגמרי אפשרי, כי אנחנו באמת מפרסמים את עצמנו. למה שלא יבוא אלגוריתם כזה ינתח אותנו? בוא נחשוב על כמה יישומים שמתקרבים לזה. למשל, ארגוני מודיעין יודעים לאתר קולות. מה פירוש של לאתר קולות? זאת אומרת, הם יכולים לחכות קולות. נכון. הם יודעים לאפיין אותם על פי האלגוריתמים מסוימים. עכשיו, צילומים יש לנו בלי סוף. נכון. אפשר לעשות אותם לתלת ממדיים.
נכון, עכשיו אפשר להבין מי אנחנו על פי דפוסים סמנטיים מסוימים שבהם אנחנו משתמשים. בדיוק, זה הכוונה. על פי שגירויות מסוימות של מילים שאנחנו משתמשים בהם. גם זה אפשר. אבל אתה יודע, אני רוצה להפוך את זה לקצת יותר מורכב. כי הרי בסיפור הזה כל המידע מגיע מהרשת החברתית. כן, מפייסבוק וזה. ואז שאלתי את עצמי, מה בעצם אנשים מעלים לשם? האם הם באמת מעלים את החיים שלהם, או שמעלים את הרגעים השמחים, המאושרים, היפים, הנפלאים? הם לא מעלים את הרגעים הכועסים, המתוסכלים, הבעייתיים. ואז נוצרת רק בעיה שאתה מקבל אדם חד-מימדי. תודה רבה, אנחנו חייבים לסיים, כי צריך לעבור לכנסת. בכנסת עומדת להתקיים ההשבעה.